פקקים. זה בדיוק הסיבה מדוע אני קם ב-4 בבוקר. והיום אני מצטרף לאחד הנהגים של לוג'יק פרו. אז תכיר לו, זה מקס. ואיתו אנחנו נראה במהלך היום. בוא תספר איך אתה מתחיל את היום שלך. דבר ראשון, אני מניע את המשאית, נותן למשאית להתחמם. יורד עושה סיבוב במשאית, רואה שהכל תקין, שצמיגים תקינים, שבלון לא קרוע, שהסחורה עמוסה כמו שצריך, קושר את הסחורה שצריך לקשור, עושה בדיקה, רושם טכוגרף ויוצא לדרך. מה עם האזורי חלוקה שלכם? אנחנו נותנים שירות בכל חלקי הארץ. שלי ספציפית, אזור המרכז בעיקר, אבל המשאיות האחרות שלנו מגיעות בכל נקודה בארץ. גם לצורך העניין מעבר לקו הירוק ומקומות ביטחוניים ומסוכנים. מובילים איזה סוגי סחורה? אנחנו מובילים כל סוגי הסחורות האפשריות בשוק העסקי. מתחילים ממוצרי מזון, מסתיים בחומרים מסוכנים, הכל מהכל, חבילות, משטחים, מטענים חריגים, מה שאתם יכולים לדמיין שאפשר להוביל, אנחנו מובילים.